באתר מדרג תמצאו מאות אלפי המלצות של לקוחות אמיתיים על בעלי מקצוע בענף זה ובעשרות תחומים אחרים. היי, שמי נדב. כתשע שנים אני עוסק בתחום הרחקת היונים. היום אני רוצה לתת לכם טיפ על רשתות במסתורי הכביסה. עיקר בעיית היונים מתמקדת בבניין במסתורי הכביסה. כשכל דייר פותר לעצמו את הבעיה, מביא מתקין, משלם לו סכום נכבד, והמתקין מתקין לו רשת בצורה בחלק הפנימי של המסתור, הבעיה לא נפתרת. אמנם היונים לא נכנסים לתוך המסתור, אבל הם עדיין יכולות לעמוד על הסבכת המסתור ולעשות את הצרכים שלהם כלפי מטה. כל דייר מזמין מתקין אחר, סוגי הרשתות בשוק הם שונים, ואז הבניין נראה עם כל מיני רשתות בסוגים שונים וצבעים שונים. כמובן שזה לא אסתטי ולא פותר את הבעיה, כי היונים עדיין נמצאות בבניין, באזור המסתורים. מה שאני רוצה להמליץ לכם זה לפתור את הבעיית היונים במסתורי הכביסה בצורה מרוכזת. מזמינים מתקנה בסנפלינג, פותרים את הבעיה בצורה מושלמת עם רשת לאורך כל המסתורים בפעם אחת, מאוד אסתטי, לכולם יש אותו דבר, הבעיה נפתרת בצורה מושלמת כי הרשת מותקנת חיצוני למסתורי הכביסה, היונים אין להם, לא נשאר להם מכאן לעמוד, וכמובן שהעלות יכולה להגיע עד פחות מ-70% לדירה לעומת התקנה בודדת. לסיכום, אל תבזבזו זמן, תחסכו כסף, תעשו רשת לכל הבניין ותרוויחו יחסי שכנות טובים.